ב-12 מרכזים מדעיים הפרוסים מתל חי בצפון ועד באר שבע בדרום מתרכזת פעילות מחקרית בתחומים מגוונים כמו מכשור רפואי, מדעי המחשב, רובוטיקה, חקלאות, כימיה, קלינטק, ננוטכנולוגיה וביוטכנולוגיה. אלפי מדענים זורעים רעיונות שנובטים בהמשך כחברות הזנק מצליחות או שמבשילים באחת מהחברות המובילות בעולם. מאות מדענים ורופאים מתמודדים עם האתגר שבפיתוח תרופות למחלות קשות, כמו סרטן, פרקינסון, אלצהיימר ועוד. מאמצים אלו נשאו פרי בתרופות כמו הקופקסון, האזילקט, האקסלון והדוקסיל. תרופות שנמכרות כיום לרווחת החולים בלמעלה מ-150 מדינות ברחבי העולם. המחקר בישראל מגוון ומקיף תחומים רבים כמו אנרגיה מתחדשת, נקייה וחסכונית, טיהור, התפלה ושיפור איכות המים. פיתוחים שהחלו במעבדות האקדמיה בישראל מככבים כיום בקדמת הטכנולוגיה העולמית ומקטינים את התלות בנפט. חיסכון אנרגטי בכל תחומי החיים. במעבדות הגנטיקה ובחממות המחקר המשוכללות הצליחו מדענים להגדיל את היבולים של גידולים שונים במאות אחוזים. הפיתוחים הפכו את היבולים לעמידים יותר למזיקים, לתנאי גידול קיצוניים ולבעלי זמן מדף ארוך במיוחד. כיום משתמשים מדענים בעלי הטבק לפיתוח כלי חדשני בבניית רקמות אנושיות. מדענים מתמודדים בהצלחה עם אתגרי ההדברה הנקייה. ההובלה של ישראל בתחומי המחקר החקלאי מתורגמת להגדלה משמעותית של הייצוא. ניתוחים מורכבים בעמוד השדרה שמבוצעים על ידי רובוט. איתום מהיר של פצעים וחתכים בשדה הקרב או בזירות תאונה. כלי הדמיה חדישים. ממברנה לעיטוף עצם שבורה שמאיצה תהליכי בניית עצם. מכשור מהפכני לשיקום נכים. אלו הם רק חלק קטן מהפיתוחים שהחלו באוניברסיטאות ובמכוני המחקר הרפואיים, והיום מככבים בשדה הרפואה המתקדמת בעולם. במעבדות הננוטכנולוגיה של האקדמיה, החדשנות מתורגמת למוצרים ייחודיים בתחומים מגוונים, כמו מזעור מעבדי העתיד, שמירה על עוצמתם וחיסכון ניכר באנרגיה. דרכים חדשות למתן תרופות, חומרי סיכה חדשניים, הדפסה על זכוכית, שבבים מהפכניים לתעשיות מתקדמות. מוצרי הטכנולוגיה העילית מפותחים היום במעבדות המחקר ברחבי הארץ. יכולות המחקר הישראליות הן המשאב הגדול ביותר העומד לרשותה של מדינת ישראל, והן אבני הבניין שיניעו את המדינה קדימה אל עתיד של רפואה מתקדמת, חקלאות מובילה, חומרים חדשים ואנרגיות נקיות. חברות היישום יכולות להפוך את ההישגים המדעיים היפים של האקדמיה ומכוני המחקר בישראל להצלחות מסחריות ולמוצרים בשוק. בכך הן תורמות לעידוד המשך המחקר, לפריחת הכלכלה הישראלית ולצמיחת המשק כולו. היכולת המוכחת של חברות היישום להביא את תוצאות המחקר המתקדם לפיתוח תעשייתי מהווה סיפור הצלחה ישראלי חסר תקדים בקנה מידה עולמי.